כל חובב ריאליטי יודע שאם זה נראה כמו פגישת מחזור של פליטי האח הגדול והמרוץ למיליון ונשמע כמו לי גרינר, רוב הסיכויים שמדובר בהשקה. אבל מופרך ככל שזה יישמע, מסתבר שאת מה שלי עוד לא למדה, משתתפת העונה הרביעית של הדוקו ריאליטי TLV, פז אגמון, כבר הספיקה לשכוח. אנשים מכירים אותך מלפני כאילו? כי אני פז אגמון ואין מה להוסיף. אז מה את עושה? אני לא צריכה לעשות כדי שיכירו אותי, אני פשוט אני בזכות עצמי, ואני כוכבת. אומייגאד, היא קשה. את האישיות הצבעונית של פז תזכו להכיר מקרוב, ממש מקרוב, יחד עם שלושה צעירים נוספים שחולקים חלום אחד, לעשות את זה בגדול בעיר הגדולה. הגעתי לתל אביב ושם קיבלתי את הכף. כי היא מדוגמנית לשעבר שבונה על קריירה מאחורי הקלעים. באתי לכאן לתל אביב כדי להצליח. אני יודעת שאני אצליח ואני יודעת שאני אמצא את המקום שלי. את מרגישה כמו בהכנות לחתונה שלי. אני חושבת שזה היום הכי מרגש שהיה לי. אני באתי על תקן הדוגמנית שרוצה להתפתח להיות קצת מעבר. נמאס לי להיות בפרונט. דורין היא הצעירה מבין שלוש אחיות שמרכיבות את להקת הסיסטרס. יכולה להגיד בגדול שזאת חוויה עוצמתית, שאני מאושרת שנפל בחלקי לחוות את החוויה שנקראת TLV. זה משהו שגם עזר לי בקריירה וגם באישיות שלי, אני עצמי לגמרי. ואסף הוא אלוף אירופה בברייק דנס שמתמחה בעיקר בריקודי בטן. מה מצב הקוביות? לא יודע, אני נראה לי קצת עליתי במשקל, לא יודע. בוא נראה שהשואל, אתה יודע שהקהל, כן, הקהל יקבע אם עלית במשקל או רק לעלות, כאילו. חתיך חורס, אין ספק, הוא צריך להיות הדוגמה הבאה של קסטרו. יו, זה ממש קטן. ארבעה יגורו במהלך העונה בדירה אחת, ובין אודישן לראיון ינסו לגשר על הפערים בינם לבין עצמם. צריכה לגור איתה וגם לעבוד איתה? זה מה זה נראה לי too much בשבילי? כמה מריבות הולכות להיות שם? לא מעט. מי בעיקר את? עם מי? בוא ננחש רגע. פז אגמון. פז אגמון. הן נראות כמו איזה להקת חמסה כזאת, צ'חצ'חלן. זה יכול להיגמר או באסון או בססון. למי שלא מכיר את הפורמט, נספר שכל אחד מהמשתתפים ילווה לאורך העונה על ידי מנטור מטעם ההפקה. במקרה של פז ועירית רחמים, נראה שמדובר בשידוך שנעשה בגן עדן. היא הולכת להיות הכוכבת. היא הכי צבעונית, אבל היא הכי מעניינת. עירית היא חברה טובה, לא רק בוסית, והיא מדהימה, באמת, היא כמו אמא עבורי. היו רגעים שאמרת למה לא קיבלתי את הסף במקום? לא. תגיד, מה אתה משווה בכלל? שיתוף הפעולה בין קים וטוב הלחסין לעומת זאת סבל כבר מהרגע הראשון מלא מעט בעיות. היה מעניין, תקרית, את תקרית בצילומים לפוסטרים, כל אחד יצטלם עם המנטור שלו וטוב הלא לא הסכימה להצטלם איתי. אני לא חושבת שאני רוצה לחלוק את המצלמה, לעמוד עם בגד שלי ועם בגד שלה, זה הכרזה של כישלון. מהיום אין אסף רקדן ברייקדנס, היום יש אסף המלהק של אקס פקטור. המלהק הראשי של רשת, צחי אליהו, ינסה ללמד את אסף כמה מובים חדשים בבקסטייג' של אקס פקטור. התפקיד שלי קודם כל זה להיות אני, להיות אסף האמיתי. הוא גוד לוקינג, והוא צ'ארמר, והוא מצחיק, והוא, אתה יודע, הכל קורה לו, זה ילד שבאמת היה נורא קל להתאהב בו. ודורין תיאלץ לסמוך על המנטור שלה ועל האקס פקטור המקורי שלו. הפרויקט הזה של דורין והסיסטר זה משהו שמתבשל המון זמן. יש לה גם מנטור מצוין שם, מישהו שאני מכיר שנים, אני מכיר אותו 44 שנה. רוברטו.